יבוא מייס, דף חוב ג', השור מתחיל בעזרת השם, שמונה שורות אחרונות של הדף הקודם ורבי יויסי. בשיעור הקודם למדנו, ישנם שתי פסוקים לעניין איסור אחוי פסוק אחד נאמר, ערווס אחוי סכו, בע סבי חוי ובע סימכו, בייס או מועלדס חוץ, לא יסגה לערבוסם. הפסוק הזה כולל בין אם אחותך מן הנישואין, דהיינו שאביך נשא אישה והוליד, הוליד בת שהיא אחותך, ובין אם הוא אנס אישה ונולדה בת. יש עוד פסוק, ארו באס אי אסוביכו, מולד אסוביכו, אחוי זכוי לא יסגה על ארו אז חכמים סוברים שהפסוק הזה בא להוסיף עוד לאו, שאם אחותך מנה נישואין, דהיינו שאביך נשא אישה והוא ילד בת, אז תעבור על שתי לאווים, גם על הלאו הקודם וגם על הלאו הזה. אבל רבי יצחק יהודה חולק, הוא טוען בסיום הפסוק הזה נאמר, אחוי זכוי, הפסוק הזה בא לומר, אז כבר אמרנו שיש כמה לימודים מהחוי זכוי, אבל המיקום של הפסוק מלמד אותנו שגם מבאס אישה סביחו, יש רק להף של החוי זכוי ואין שתי לאווין. ועכשיו אני את השאלה, רבי יסע רבי יהודה, היי באס אישה סביחו, מה יאבי לי? אז לשם מה נצרך כל הפסוק הזה, ארווס, באס, אישה סביחו, מועלדה סביחו, לסגר לארווסו. החוי זכוי, זה צריך ללימודים, שזה יהיה כתוב החוי זכוי בפסוק ההוא. לפי כך, רבי יסע רבי יהודה, מה כל הפס זה בא לגלות על איזה אחות אתה חייב בפסוק הקודם, ארבס אחויסחו באסביכו באסימכו. באיזו אחות אתה חייב? דווקא אחות משיש לו אישוס לאביכו בו. דווקא אם אביך הוא בעל אישה שהוא יכול לקדש אותה. פרעת לאחויסו משיפחו ועובד לזכויחו במשאין לי אישוס לאביכו בו. ארבס באסיישס אביכו, דהיינו, אם אביך בעל גויה או שיפחו כנאניס שאין קידוש אינטויפסים בו, כמו שראה שמביא שהגימור דורשת בקידוש מפסוקים, והיא לא נקראת אחותך, ואין עליה את הלאב של ארבע סעכויסחו ובאס אביחו וכולו, לסיגר לארבוסון. שואלת הגימור רביעי, מפרט לאחויסו עם האנוסו. אולי תדרוש עוד יותר מהפסוק, ארבע בסעש אביחו מגלה לך שהאחויסחו זה דווקא מבאס עש אס אביחו, ולאו דווקא מאישה שתופסים בקידושין, אלא דווקא אם באמת אחויסחו נולדה על ידי קידושין. עונה הגימורי, לא ימוסי סמרי, זה לא ייתכן. מדרובה. זה אפשר כבר לדעת מדרובה רובי הקשס תראה, מצד אחד כסיב ארווס באז בינכו, או היא באז ביתכו, לא יסגה לי. משמע, שדווקא אם היא נכדה שלך באז בינכו, היא באז ביתכו. או באז בנו דידו, או באז ביתו דידו שועה. אבל אם היא רק נכדה של אשתך, לא שלך, היא מותרת לך. מצד שני הוא כסיב ארווס אישו וביתו, לא יסגה לי. אז באז בנו ואז באז ביתו. אז, יש כאן סתירה בשתי הפסוקים, או כיצד? כאן בואי נסים כאן בנישואין. הפסוק הראשון ערוועס בינכו מדבר שאדם אנס אישה. ואז דווקא בעז בינכו, או בעז ביתכו לא יסגאלי. אבל בעז בנו של האנוסו, בעז ביטו של האנוסו, היא מותרת לו. הפסוק ערוועס אישו וביתו, הוא, הוא מדבר בנישואין. שאם אדם נשא אישה, אז אסור לו לא להסגאלס בעז בנו, גם אם בנו שמנישואים אחרים, מבעל אחר, גם שם יש לך איסור. אז ממילא מה רואים כאן? שבנו מן האוינסין נחשב לבנו. הפסוק ערווס באז בינכו מדובר בוינסין, אז גם אחווה דרך אינסין גם נחשבת לאחווה. ממילא אי אפשר לומר שערווס באס אישו אביכו בא למעט שאחותך שנולדה לך שלא מן הנישואין, היא לא אסורה לך, אלא בהכרח מה הפסוק בא לומר, באס אישוס אביכו, שדווקא כשהיא נולדה מכזו אישה, שלאביך ייתכן בה קידושין, ולא אם היא נולדה משפחו או מגויו. שואלת הגימור רביעי מפרט לחי ולהבין, ותלמד מכאן שחי ולהבין לא תופסים בהם קידושין, ואז למש נעשה ממזרת שהיא אסורה עליו בלאו, והוליד בת, אז הננה נקראת אחותו, והיא מותרת. כמובן שהיא אסורה משום ממזרס, אבל אין באיסור של החויסי. אומר אפרופא, לא ייתכן, חי ולאו מן בו קידושן, ממילא זה בכלל בסטייס אביחו. מניין אנו שתופסים בהם קידושן? דכסיב. כי סיינו לאיש שתי נושים, ואחס אהובו ואחס שנואו, כתוב שם לא יוכל לבקר, אלא הבכור הוא חייב לקבל את חלק הבכורה. נשאלת השאלה, וכי יש אהובו לפני המוקים, ויש שנואו לפני המוקים. מסביר רש"י, צורך היה לו להזכיר, שאם זה, האבא, היה אוהב את זו, את אשתו זו, ושונא את זו, אין הבכורה משתנה בכך? פשיטי, ברור שלא משתנה לפי האהבה שלו. שאם זה שנואו, אין המוקים שנואו. אלא בהכרח שמדובר בשנואו לפני המוקים, מהי? אלא אהובו, אהובו בנישואו. שעתי יראה, רוצה בנישואין אלו. שנואו, שנואו בנישואו, דהיינו שהיא חי ולהבין. ועומר החמונה על שתיהם כי סיינו, יש לך בהם אבייה. אז יש לנו פסוק מפורש שקידוש אינטואיפסים מחי ולווין. ולכן באה סיישס אביחו, כלול בזה גם אחותך מחי ולווין. אז בהכרח זה בא למעט רק שנולדה לך אחות מזה שאביך בעל שבחו אויבודס קריחובים. שואלת הגמור, והיא מפרט לחי וקריסס. שאם האב התחתן עם חי וקריסס, שבהם קידושים לא אינטואיפסים כמו שדורשים מאחורי סיישה, כמו שרש"י מביא. אז היא לא באה סיישס אביחו. עומר אוהב. אומר קרו בפסוק הראשון שהזכרנו, ארבע עשר חויסחו באסו אביך ובאסימיכו, מוילדס בייס, אוי מוילדס, חוץ לסגרל ארבעסון. מה זה בייס וחוץ? בין שוימרים לו להביך או קיים, בין אם היא נולדה ממוילדס בייס, מאישה שלאביך מותר לקיים אותה. בין שוימרים לו להביך או יצא, בין מוילדס חוץ, שאביך התחתן עם אישה שאומרים לו רוצה אותה, היא חי וקריסס, ועל שניהם ואומר ממילא, אז אי אפשר למעט את אחותך דרך חי וקריסס מהפסוק באס אי אביחו, אלא בהכרז זה בא למעט שהיא נולדה לך משפחו או עם אבילס קייחובים. שואלת הגימורן האם אולי תאמר גם לעניין זה, בין שאוים רמלוי, כך הגרסה הנכונה, לאביחו, קיים. בין שאוים לו לאביחו אוי צאי, ואומר אחמונה חויס חוי, ומה הכוונה אוי צאי? לרבו יסח חויסו משפחו ועוילס קייחובים. שאביך התחתן עם שמחה או גויה שאומרים לו אוי צאי, כידו ובכל זאת הטרר אומרת אחוי סכוי. עונה הגימור אמר קרוי כבר הבאנו הרי באס אישו אביחו, מי שיש לו אישו לאביחו בו, פרט לאחוי סכוי משפחו ואוהבין הסכוי חווי. טוענת שוב הגימור אמרו אישו. יש לך מצד אחד פסוק מועילדס בייס או מועילדס חוץ, שזה בא לרבות גם אם אחותך נולדה לך מאישה שהיא אסורה על אביך, וכאילו שלא תופסים בה. מצד שני יש לך פסוק באס אישו אביחו. אז אולי נאמר להפך, נאמר, ש... נאמר שחי וקריסס הם התמעטו מ� מתמע... ואחות שנולדה לך משפחו, או עם עובדס כוכבים, היא כן אחותך, וזה נרבה מזה מה שכתוב, מוילדס, חוץ. עונה הגימורם מסתברה להעמיד כך את הלימודים, למה? חי וקריסוס עוול אל רבויס שכן אין קידושין לאלמי. נכון שלאביך אין בהם תפיסס קידושין, אבל יש חי וקריסס, למשל אביך התחתן עם אמו. אז הוא, אין לו קידושין באמו, אבל לכל כלל ישראל שהיא לא קרובה שלהם יש בהם קידושין. מה שאם כן שפחו ועובדס כחובים, אז לכל ישראל לא תופסים בהם קידושים. שואל הגמורה הגמורה, רבי, שפחו ועובדס כחובים אבי לרבו, לרבו יס, די מגיירו לדידי נא בו קידושים. הרי בשפחו גם לא עצמו, להביך עצמו יש סיכוי שיתפסו בקידושים, אם היא תתגייר. מה שאם כן אימו למשל, אין שום סיכוי בעולם שיתפסו בקידושים. עונה הגמורה לכי מגיירה, גוף האחרין איזולו לא היא. עכשיו שמדברים על שפחו, אחרי שתתגייר היא כבר תהיה כקודם אינו אלא דומה, ולכן נשארת הסברה הקודמת. אז למעשה התבהר לנו מה רבי ישראל בידי דורש מהפסוק, שכתוב בעשי יש אסביחו, זה בא למעט שהחויסחו זה דווקא אם היא נולדה מכזו אישה שתופסים לאביך בקידושין, ולא אם היא נולדה משפחו או גויה. ורבונון, מנין הם ידעו זאת? למיעוט אה, אחות שנולדה משפחו ועובדת ככה ממנו לאו. עונה הגימור אף כל מה שהבאנו בדף הקודם, זה כל הקשר של הסוגיה לכאן. מי אישו וילעודו אותי אל אדוניו, ושם נאמר שבד עברי שנשוי לשפחו כנניס של הדוינוב, ברגע שהוא יוצא לחיירוס, האישו וילעודו אותי אל אדוניו, זאת אומרת שהילדים לא מתייחסים אחריו בכלל. אז רואים כאן שיהודי מתחתן עם שפחו, הבנים מתייחסים אחריו ולא אחריו, וממילא היא לא אחותו. רבי יסו אבי רב יהודה למה צריך את הפסוק שהבאנו, חד בשפחו. זה האיש זהו איש ילד ילדינו, ואחד הפסוק בעשי שסביחו מדובר בו אבדס קריחובים. הוא צריך, ואי אפשר ללמוד אחד מהשני. בני אש בני רק את הפסוק לגבי שפחו, הייתי אומר משום דעין לו חייס. היא כלל לא מתייח... מתייחסת אחרי אביה, היא כמו בהמה, ולכן בזה אומרים היא לא אחותך. רש"י מביא כתוב אימא חמו דומה לחמו. אבא דעבדס קריחובים דעיס לחייס, אז נכון שלמדנו בדף הקודם שאין קרובה לגבי הרייס מקרובות האבא. אבל למעשה, רש"י מביא, היא כן מתייחסת איכשהו על שם אביה, התירק קורא בלאדם בן בלאדם, או אם גם גוי נקרא על שם אביו. אי מלואי, אז אולי בזה כן נאמר, שכיוון שיש לך, היא כן אשבת לאחותך. ויש מין אבסקרחובים שונא לשייכה במצווהס, היא מופקעת לגמרי ממצוות התורה. אבל שיפחו דשייכה במצווהס, אי מלואי, ונאמר שהיא כן אשבת לאחותך, צריך את שתי הלימודים. אז אני שואל את השאלה להפך, ורבונון אשכחון שפחו, שכתוב בפסוק, או איש אבי על ילדוניהו, אז יודעים שדווקא מישראלית ולא משפחו, כי אם יש לבנים משפחו, אז היא לא אחותו. או אבדת ככה ומינולו, וכי תי אלף משפחו, אנו מצרך צריך, כמו שאמרנו, אי אפשר ללמוד אחד מהשני, כי בכל אחת יש שברה נפרדת, והפסוק בא עשה איש אסביחו, הרי ככהון דורשים לחייב עוד לאו עם איש אסביחו, אז מניין להם? שאם נולדה לך אחות על ידי שאביך בעל גויה, היא לא אחותך? אומר המיוחנום של שרב שם בר יוחאי, עומר קרו, כבר הזכרנו זאת בסוף פרק ראשון. כתוב בפסוק, כשייכנסו לארץ ישראל, לא יסיסחתם בום עם כל שבע עממים שמצויים שם בארץ ישראל. אז כתוב שם, אז ביטכו לא הסית לבנוי, והביטו לא הסיכך לבני אחר כך כתוב, מה יקרה? כי יוסיר אז בין מאחריי. אז לא ייתכן שכוונת הפסוק לבינכו ממש. שמה? שאם תיתן את בנך לגויה, אז הוא יסור מאחריי והוא ילך לעבוד עבוד לסלילים. כי אם ככה היה צריך כתוב כי סוסיר, אשתו תסיר אותו. אלא מה זה כיוסיר? כי הכוונה באופן שכתוב שם ביטכו לא הסיתן לי בנוי. אתה תיקח חתן גוי, ואז ייוולד נכד, והוא נקרא בינכו, ויבוא חתנך הגוי, ויסיר אותו מאחריי. אז מה רואים כאן? בינכו מישראלי, סקורי בינכו. מצד שני רואים גם כאן, ואין בינכו ארבעו מדבר לסקורי בינכו, אלו בנו. כי לא כתוב כי סוסיר גם על האופן השני. על האופן שביטו הסיקח לבנך, לא כתוב כי סוסיר. כי באמת, אם תיקח את בת הגוי לבנך, אז, תיקר... אז הבן שיוולד יהיה בנה, ולא, ולא בנו. כי ה... ולא בנו היא, כי הבן מתייחס אחרי האימא. ואם האימא היא גויה, הבן הוא גוי. ממילא כיוון שרואים כאן שאם האימא יהודייה הבן יהודי ואם האימא גויה הבן גוי אפילו שהאב יהודי אז ממילא רואים כאן שהיא לא נחשבת לאחותך אם אביך בעל גויה אז היא לא אחותך. עומר אבינה שמע מינו מהפסוק הזה שהבאנו בן ביטחו הבוא מן אויב את קויחובים קורי בינכו. מברר הגימור אל לימי כוסובה רבינה אויב את קויחובים ועבד הבועל בעסיסו אל עוולת כושר והוא לא ממזור זה מחליק אז בגימור אל עלון דף כבר הזכרנו גם בסוף פרק ראשון כי מזה שהוא אומר קורי בינכו, והוא לא אומר שהוא כמו האמא, כמוי או בלודו כמוי או משמע בינכו ממש, שהוא כשר. עונה נא הגימורי, נהי ממזר ליהווה. נכון הוא מדגיש בינכו לומר שהוא לא ממזר, אבל כושר נמל ליהווה, ישראל פוסול מקרה, כמו שנראה שם שיטה להלום דף מ"א, שהוא נחשב לבן פסול, דהיינו שאם היא בת, היא פסולה להתחתן עם כהן. שואלת הגימורי, מה הבאנו? שיש פסוק, כי אוסרס בינכו מאחורי, מזה יודעים שאחותך שנולדה מגויה, היא נחשבת לגויה אבל היי בשיבו אומויס קסיב. הפסוק הזה נאמר בשיבו אומויס, אבל בשאר גויים, אולי לא כך. עונה הגימור כתוב כי יוסיר זה מיותר, לרבויס כל המסירים, כל הגויים שהם מסירים, אבוי דעשה אלוקים. שואלת הגימור, או ניכא לרב שמעון דדורי שתיים מדכו, אלו לרבונו מינו לו. יש מחלוקת יסודית בכל הטרור כולו בין רב שמעון לחכמים. רב שמעון דורש שתיים מדכו, כשיש מצווה בתורה הוא דורש את טעם המצווה, וממילא הוא מוציא נפקא מינויס מהטעם הזה, למשל, המקור של רב שמען. כתוב בתורה, לא יסר בו אל בגד אלמונו. אל תיקח משכון בגד מאלמנה. בא רב שמען ואומר, מה הטעם? כי מדובר באלמנה ענייה. וכתוב בתורה שאתה לקח משכון מיהודי שיש לו רק בגד אחד, אז אם זה בגד לילה, אז כל לילה תחזיר לו את זה, בבוקר קח את זה בחזרה. ביום זה יהיה אצלך, בלילה זה יהיה אצלו. אז מדובר באלמונה עניו. שיש לה רק בגד אחד ללילה, אז כל לילה יצטרך לבוא להביא לה את הבגד, בבוקר לקחת את זה בחזרה, אז יצא שם רע עליה כאילו שהם חוטאים ביחד. לכן אומר רב שמכיוון שזה טעם הפסוק, אם כך אלמון השירו שיש לה כמה בגדים, אז מותר לחבול, מותר לקחת אצלה משכון. חכמים חולקים, היכן שלא נאמר טעם מפורש בתורה, לא דורשים טעם מדקו. ממילה כאן כתוב קיוסר. אז לפי רב שמעון הקיוסר מיותר. כי אם התרא באמת מתכוונת לומר שכל האיסור לו לא הסיסחתם בום זה דווקא עם שיבו עממין שהם הדוקים ביותר בעבוד הסקייחובים אבל שאר הגויים שבחוץ לארץ שהם לא כל כך הדוקים התרא לא אוסר להתחתן בהם לא צריך את הקיוסר, אני מעצמי אדרוש כך. בזה שהתרא אומרת שאתם נכנס לארץ לא הסיסחתם בום אני מעצמי אדרוש מהו הטעם של הפסוק קיוסר זבין חומה אחריי זה דווקא בהם שהם אדוקים לגדולים שבחוץ לא רצה ניסו אז הקיוסר מיותר זה בא אדרבה לרבות כל הגויים ולא רק אלו אבל לפי חכומים, אז אולי באמת הפסוק בא לומר כי יוסר, והפסוק בא לומר, אני אוסר לך רק תשיבו העממים, כי אצלם יש יותר את השש כי יוסר, שאר גויים מותר, אז לו לפי חכומים, שגם בשאר גויים, אז ה-אם uh, אתה מתחתן עם גויה, הבנים לא מתייחסים אחריך, הם אלה אין איסור שלא יכול לעשות בזה, או נהג עם מורה. לדעת מי אנחנו צריכים עכשיו לימוד לזה. הרי אמרנו, לפי רבי ישראל רבי יהודה, יש לו כבר לימוד אחר, מבאס אישה אסביחו. אנחנו מחפשים לימוד לחולקים, לחכמים שחולקים על רבי סבי ביהודה. מה הן טעניה דפול יגלית רבי סבי ביהודה, מיהו הטענה זה רב שימוני, ולרפי רב שמנה כי אוסר מיותר, כמו שאמרנו, כאילו יש טעמנו לקרוא. ממילא יש לי פסוק שבכל גוי, לא רק בשבע העם ממין, הדין שווה, שאם אדם מתחתן עם גויה, הבן לא מתייחס אחריו, וממילא זה לא כלול בכלל האיסור של החויסוי. אומרת המשנה מי שקידש אחס משתי החויס, ואין יוידיה איזה מהם קידש. אז הוא לא יוכל לשאת אף אחת מהם, כי כל אחת היא ספק אשתו, ספק אחות אשתו. אז אין לו ברירה אלא נייסן גט לזו וגט לזו. מה החידוש? נראה בגימורה. מה יקרה אם הוא לא יספיק לתת גט מס, ולא יאח אחד? הוא תיר אחריו רק אח אחד. חוי לצלישטיין, הוא לא יכול ליאבם את אחת מהם, כי שמא יחוי זקוקו סוי, ומשתתתנו סוברת שיש זיקה, יש איזשהו חיבור, כי קשר של נישואין, שאוסר את הקרובות. ממילא הוא ייקח אחת ויאבם אותה, ייתכן שזו באמת לא אשתו של, אחות, של אחיו, אלא אחותה של אשתו. אז אחוי זקוקו שוי. ולכן הוא חייב לחלוץ לשתיהן. גם אחרי שהוא חולץ לאחת הוא לא יכול לייאבם את השנייה, כי אחוי זכא לוצו שוי ואחוי זכא לוצו, אסור לומדי רבונו. אבל מה יקרה עם זה שקידש אחת ושתייה אחוי וסומס, או יהיו לו שניים, יש לו שני אחים. אחוי לץ ואחוי מיאבם. אז אחד האחים הוא חולץ לאישה אחת מהשתיים. עכשיו השני ממון נפשך, אם הוא רוצה, יכול גם לחלוץ לשנייה, הוא יכול לייבם את השנייה. למה? כי הרי אם היא אמיתית, אז היא אמיתית. והשנייה בכלל לא הייתה אישס אוכיב. אם היא לא אמיתית, אז היא כבר לא אחוי זקוקו סוי. כי כעזי כפקה על ידי החליצה שאחיו עשה אחותה. מה תאמר? זה אחוי זקוקו סוי. אחוי זקוקו סוי אסורה רק על זה שעשה חליצה, ולא על כל האחים. לכן השני יכול לייבם. מה יקרה קודמו וקונסו? אמרנו, אחד קידש אחס בשני אחויוס, מת, והותיר אחריו שתי אחים. הלכו שתי אחים, זה נשא אחת, וזה נשא את השנייה. שניהם עשו איבום. אין מוציא מיודום, כי כל אחד אומר, ייתכן שאני באמת לקחתי את אישס אוכי. אז עשיתי איבום, וזה לא אחוייס קוקוסי. מה תאמר, אולי לקחתי את השנייה, וזה אחוייס קוקוסי. אבל אחרי שאחי הוא ייבם את השנייה, אז פקאה זיקה. אז אם עונה שח מותר לה להישאר איתה, לכן אין מוציא מיודום. עד כאן דיברנו באדם אחד. שניים שקידשו שתי אחויוס. נקרא להם אחד ממשפחת כהן ואחת ממשפחת לוי. שתיהם, כל אחד קידש אחת משתי אחויוס, זה אינו יודע איזו קידש וזה אינו יודע איזו קידש. אז כמובן, כל אחד לא יכול לקחת אחת מהם, כי סופק אישתו שיש, אשתו של השני, סופק אחוי סישתו, ממילא הם לא יכולים לשאת אותם. זה נויסני לשני גיטים, וזה נויסני לשני גיטים. כל אחד, זה ממשפחת כהן, זה ממשפחת לוי, נותן לכל אחת מהאנשים גט. מה יקרה הם לא הספיקו לתת גט? מייסו. לא זה אח ולא זה אח. משפחת כהן יש רק שתי אחים, אחד מת, ומשפחת לוי יש רק שתי אחים. אז שוב, אי אפשר לעשות קניבום, כמו שדיברנו, כי זה אחוז גו קוסן. זה חולץ לשתיהם וזה חולץ לשתיהם. מה יקרה? לזה לא איך עוד, ולא זה שניים. משפחת כהן יש רק אח אחד. משפחת לוי יש שתי אחים. היוכי תחוילץ לשתיהם. אז קודם כל משפחת כהן, הולך האח היחיד, הוא לא יכול לעשות איבום כמו שדיברנו, אז הוא חולץ לשתי אנשים. עכשיו השניים הולכים למשפחת לוי, פה יש שתי אחים. אחות חוילץ ויחוד מייבם. אז אחד מהם הוא חולץ לאחת הנשים. עכשיו האח השני הוא כבר יכול לייבם לאישה השנייה. כי עימו נפשך. אם היא אישה סורכיב, אז הוא עושה איבום, יכול לא יזקוקו עושה. אם היא אחותו של אישה סורכיב, הרי אז היא כפקה על ידי החליצה שהשני עשה. מה תאמר שהיא באמת יבים אותו, היא באמת אשתו של האדם של משפחת כהן? הרי כבר קיבלה החליצה, כמו היא מותרת לשוק. לכן אם הוא נפשך הוא יכול לייבם אותה. מה יקרה קודמו וקונסו? אמרנו משפחת כהן היה אח אחד, הוא חלץ לשתיהן. הגיעו למשפחת לוי, אז במקום שאחד יחלוץ אחד ייבם, כל אחד ייבם אחת מהם. אין מוציא מיונה כמו שאמרנו מקודם, כי כל אחד אומר. החליצה כבר שאתם קיבלו ממשפחת כהן, אין כבר ספק של יבומו של משפחת כהן. אלא מאי, כל אחת מהם, אז הוא אומר, או שהיא באמת אשתו של אחותי, של אחי, אז עשיתי פה איבום. אלא אם כן היא אחותה, אז כבר פקעה זיקי, בקבל אחוז קוקוסי, על ידי האיבום שאחי עשה לשנייה. מה יקרה לא זה שניים ולא זה שניים? למשפחת כהן היו שלושה אחים, משפחת לוי שלושה אחים. ומילא כשמשפחת כהן האח נפטר, נותרו שתיים, וגם משפחת לוי יש שתיים. אוכי שזה חולץ לאחס, ואוכי שזה חולץ לאחס, אוכי בשזה מיהו במחלוץ איש הזה, ואוכי בשזה מיהו במחלוץ אושש הזה. אז למעשה במשפחת כהן, אחד חליץ אחד איבום, משפחת לוי אחד חליצה ואחד אבל לפי הסדר שקודם החליצה, דהיינו כך, כל אישה מהשתיים מקבלת חליצה ממשפחת כהן, ואיבום ממשפחת לוי. אז אם אלה לי מו נפשך, אז כל אחת כבר קיבלה משתי המשפחות או חליצה או איבום. וגם אחרי החליצה של אחד מהם, ואחרי החליצה שגם של אחותה, אז אפשר לעשות איבום. זאת אומרת, קודם כל משפחת כהן עושים חליצה לאחת, משפחת לוי עושים חליצה לשנייה, ועכשיו במשפחת כהן עושים איבום לשנייה לאחות החלוצה, משפחת לוי עושים איבום לאחות החלוצה ממשפחתם, ואז עימו נפשך יצאו ידי כל הספקות שהיו כאן. מה יקרה? קודמו שניים וחולצו. משפחת כהן היו שתי אחים, הם חלצו לשתי אנשים. עכשיו עומדים לפני משפחת לוי, שתי יבמות. לא ייבנו השניים, אז שוב, לא יאמרו, אחד אני איבם אחת, והשני את השנייה. כי כשהוא בא ליבם אחת, נכון, כבר אין ספק במשפחת כהן, כי כשבהם עברו חליצה במשפחת כהן, אבל כל אחת מהן זה ספק אחוי זקוקוסוי. אלו איכות חוילץ, ועכשיו איכות מייבם, כיוון שכבר כל הספקות נפתרו. כי גם אם זה אחוי זקוקוסוי, אז כבר בוק פוק הזיק על ידי החליצה של אחותה. קודמו וקונסו, הם יוצאים ליודום. שוב אותו דבר. אם משפחת כהן עשו חליצה לשתיהן, אחת ממשפחת לוי, הם שניהם ייבמו, אז אי אפשר להוציא מידיהם את האנשים, כי כל אחד מהם אומר, או שאמת לקחתי אמת את איש הסוכי, אם לקחתי את אחותה, הרי כבר פה קוזיק את בלה אחוז קוקוסי על ידי האיבום של אחי. אומרת הגימורה, שמע מינו, הגימורה הבינה, איך ייתכן שאדם קידש אחס משתה אחוז ואין הוא יודע. אז הגמורה הבינה שמדובר באופן שהיו כאן שתי אחיות, הם נתנו שתיהם לשליח כוח לקדש להם בל, לקבל קידושין מבל. עכשיו הלך השליח הזה, והגיע האדם הזה ואמר לשליח, אני נותן לך פרוטה, אני מקדש אחת מהשתיים. אתה הרי שליח של שתי אחיות, אני מקדש אחת מהשתיים. אז כאן, לכתחילה יש כאן ספק, איזו מקודשת. קידושין. זה, זה קידושין שהם מסורים לביה. שמע מינו, קידושין שהם מסורים לבי אבו קידושין. הרי כאן הקידושין האלה, אי אפשר שהם יצאו, הם יבואו לידי ביה. כי אולי יכול לבוא לאחת מהם, כי כל אחת מהם יישא אופק אחוי סישתוי. ובכל אופן אומרים שהקידושים חלים. וזה באמת מחלואי כזבנה בים ורובע במסכת קידושים. רובה דורש מפסוק, שקידושים שאי אפשר שייצאו מהם ביה, הם אינם קידושנה. לכתחילה לא חלים כאלה קידושים. רק הבעיה סרובה לכך. אז תהיה מכאן סטירה לדברי נהג עם אורי אוכל מעסקינן לא בשליח. כשהוא קראו לו נסערבו. באמת היו כאן שתי אנשים וקידש אחת מהם. אחר כך התבלב היא בשעת הקידוש היא נא ברור מי מתקדשת לו. אז היה מסורים לבי, אחר כך קרה בלבול. די וייכנע מדקוטוני ואינו יודע איזו מיום קידש. ולא יקוטונה ואינו ידוע, שמם אינו שמדובר באופן שהיה ידוע. את הגבורים כך, אם הייתי אומר שמדובר באופן כזה של שליח, אז החידוש של המשנה היה שקידוש היא מסורים לבי, אבו קידוש. האם באמת מדובר לא באופן כך? מה הכו משמע מה החידוש? שהוא צריך לתת גט לשתי אנשים? ברור. עונה גמורה סייפה יצטרך עלי. זה שהוא אסור בשתי אנשים וצריך לתת גטה שתי אנשים זה פשוט. רק הסיום זה החידוש. מייס ולא יאחר חוד, חוי לץ להשתיים. אוי לו שניים, אחות חוי לץ ואוכל מייבם. אבל דווקא מיכלץ ועוד היבומה. קודם כל אחד האחים חולץ, ואז האח השני יכול ליבם את אחותה. אבל ראי בומה ברי שלוי. אבל קודם כל ליבם אי אפשר. דקו פוגע באחורי זקוקו כמו שביארנו במשנה. כיוון כשהוא יבוא ליבם, אז יכול להיות שזה שמ האישה שהתקדשה לאחיו, אלא היא אחותה, אז אחויס קוקוסו והמישנה כאן מחדשת לנו שיש זיקה ואחויס קוקוסו היא אסורה. מדרבנו. מה לעמוד בהמשך, המשנה? שניים שקיצ'ו שתי אחויס, ושוב יש ספק. שוב, שמע מינו, קידוש שם מסורים לביאה וקידושנו. עונה גמור חינם מכל שאוכו בסוף נסעבו, היה כאן ברור בשס הקידושן כל אחד מהם את מי הוא מקדש, אחר כך היה כאן בלבול. דקנם דקותון אבן יודע ולקותון אבן ידוע. שמע מינו. אם כך, הוא מי קום אם אין כאן חידוש של קידוש של מסום לביה, אז שוב, מה החידוש? אלא מה החידוש שדיברנו מקודם, כבר ידענו את זה מהריישה. עונה גמור סייפי יצטריך עליה, מייסור, לא זה אחד ולא זה שניים. אם לכל אחד יש רק אח אחד, אין כאן חידוש, זה כבר היינו בריישה. אבל רצו להוסיף כאן את החידוש של ההמשך. מה יהיה משפחת כהן יש אח אחד? משפחת לוי יש שתי אחים. אז מה למדנו? היוכי תחוילץ לשתיהם, והשניים, משפחת לוי, איכות תחוילץ ואחות מייבם. זה החידוש. שאולת הגמורה פשיטה, היינו ריישה, זה הרי העתק ממה שלמדנו בריישה, אלא מהי, בשתי אחים. עונה הגימורה, מהו דתי מליג ריא טריות תוחד, כה מה אשמעלון. בריישה דיברנו שיש רק אח אחד, אז בזה אין שום גזירה. אבל פה, על משפחת כהן יש אח אחד, משפחת לוי יש שתי אחים. אם נאמר שמשפחת לוי, אחד חולץ אחד מהבם, אז יבוא זה במשפחת כהן וגם יאמר, אני יחלוץ לאחד ויאבם לשנייה, וזה באמת אסור לו. כי זה אחוי חלוצו סוי, ולפני זה, זה אחוי סקוקו סוי. האם היית סובר שגוזרים שגם משפחת לוי, שתיהם יעשו חליצה? כל מה שמונה שלא גוזרים. ועוד דבר למד במשנה, ודווקא מיכלץ ועוד הריבומה. קודם כל האח שמשפחת כהן, האח היחיד, צריך לחלוץ לשתיהן. אחר כך אפשר ללכת למשפחת לוי, אחד יחלוץ ואחד ייבם. אבל ריבומה בריישה. זה שמשפחת לוי, הוא לא יכול לייבם את השנייה אחרי שאחיו חלץ לראשונה. כי עוד לא קיבלה החליצה ממשפחת כהן, וייתכן באמת שהיא בכלל יבוא של משפחת כהן, דקופוגב יבומה מלשוק. זה שתי החידושים שלמדנו בהמשך. מה למדנו עוד אופן? לא זה שניים ולא זה שניים. משפחת כהן יש שתי אחים, משפחת לוי יש שתי אחים, אז גם כל הסדר שלמדנו, אותו לא מולי. היינו אך, כל החידושים כבר דיברנו מקודם. עונה הגימורי, מה עוד אתיימה? ליגזר דיל בין בלא החליצה. קום אשמאלון. מסביר רש"י כך. באופן הקודם דיברנו, משפחת כהן יש אח אחד. אז ברור לנו שהאח אחד הזה, הוא חייב לחלוץ לשתיהן. אז כיוון שמתעסקים פה בחליצה, אז לא יטעו, יבינו שצריך לחלוץ לשתיהן, ואחר כך אפשר ללכת למשפחת לוי, אחת חולץ ואחד מיאבם, שוב יזכרו שאחת חולץ אחד מיאבם. אבל כאן, שיש שתי אחים, יש שתי הצדדים. אז מה קורה כאן? גם במשפחת כהן יש איבום לאחת, גם במשפחת לוי יש איבום לאחת. אז אם כן, יש כאן חשש, שיאמרו, הרי אחת מתייבמת אחר פתאום באמת עם משפחת לוי, אז מה צריך את כל החליצה? ולא יעשו בכלל חליצה, אלא משפחת כהן יעבמו אחת, משפחת לוי יעבמו את השנייה, ויתכן באמת שיתחלפו היוצרות. משפחת כהן עבמו את זו של משפחת לוי, משפחת לוי את זו של משפחת כהן, או אחד באמת הייתה כאן, שתיהם היו ששתיהם, אז יש כאן נבואו מלשוק. כל מה שלא גוזרים. עכשיו שואלת באמת הגמרא, מה למדנו? שאפשר באמת לעשות שאחד חוילס ואחד מימי כשיש שתי אחים. מה יש ארבו האחים ראובן, שמא, לי ויהודו. שניים מהם נשואים שתי ראובן ושימן, כל אחת מהם נשאה אישה שהיא אחותה של אשתו, של, ה... של האח השני. למשל יש כאן שתי אחיות רוכל ולאו, ראובן עשה את רוכל, שמע עשה את לאו. שתיהם מתו בלי ילדים, גם ראובן גם שמעון. עכשיו רוכל ולא נופלות לפני לייבי ויהודו. הרי אלו חולצויס ולוויס ימוס. למה שניהם חליצה? ש... יחלוץ לאחת, ואז השנייה מותרת ל ליהודו מבוא נפשך, כי כבר האחוז יזכו קוסם. למה אומרים ששתיהם יחלצו לשתיהן? למה? למה כשתיהם החליצו? לפחות אחת יתרבם. ויתרה מכך נוסיף רש"י, בהמשך שם שנינו, שאפילו בדיעבד, שלייבין נשא את אשתו של ראובן, ויהודו נשא את אשתו של שימואן, אז הם חייבים לגרש אותם. למה? כמה משנה שנינו, שאם שתיהם קדמו וקונסו, הם נשארים לשותיהם? דוחה הגימוריה, מה הקושייה בכלל, אוכל אשתה, איזו השוואה עשית בכלל. אוסום, שם בפרק הבא נראה, שיש שתי מנדומרים, מה הסיבה באמת, שלוי ויהודו צריכים דווקא לחלוץ לשתי אנשים של ושימן, ואי אפשר שלפחות אחת מהם תתייבם. דרך אחת, זה זיקה. אילה מנדומה יש זיקה, אז יש גם בעיה של זיקה, יש זיקה. מה הכוונה יש זיקה? כמו שכבר דיברנו, שיש זיקה זה דהיינו שיש חיבור של כעי נישואין, שהיא זקוקה ליובום. אז ממילא מה קורה כך? ר שתי האנשים רוחל ולאו נפלו גם ללוי גם ליהודו. ליווי לא יכול לגשת ולייבם אחת מהם. כי היא אחוי זקוקו סוי, כי גם אחותה זקוקה. וזיקה עושה חיבור של איסור של הרייס, אחות כמו אחות אשתו. היא מילא לא יכול לייבם לא את זו ולא את זו. הוא עדין יהודו. עכשיו כך, מה אמרנו? ליווי יחלוץ. אז ליווי יחלוץ לאשתו של ראובן. עכשיו נשארה רק אשתו של שמן. אז אולי יהודו כן ייבם אותה. ליווי לא יכול לייבם אותה כי אחוי זכאי לו אבל יהודו כן יכול לייבם אותה, הוא לא עשה החליט זה. והיא כבר לא אחוז קוקוסו, היא כעס מאשתו של ראובן, כבר פקעה, אז יהודו ייבם. אלו מאי, כיוון שברגע הראשון כשראובן ושמן נפטרו, הן שתיהן היו אסורות על לוי ויהודו בגלל האיסור הזה של זיקה, אז כבר חל עליהם איסור לייבם אותם. ברגע שחל איסור לייבם אותם, אז חוזר האיסור המקורי של איש אסך. ממילא, אפילו אחרי שהזיקה פוקעת, אז היא נשארת אסורה משום איש אסך, לכן יהודו לא יכול ליי� וילה מנדומה יש עוד מנדומה שם, אוסו לבת אל מיצה סיבומין, אז שוב, אוסו לבת אל מיצה סיבומין. מה הכוונה? וכאן מפרש רש"י קצת אחרת ממה שהוא פירש בדף י"ח, ויש כאן חידוש גדול ברש"י. מה הפירוש השני שאוסו לבת אל מיצה סיבומין? באמת אין זיקה. ולכאורה, אם אין זיקה, אז רובה ושימן שניהם נפטרו, יבוא לוי יבם את אשתו של ראובן, יבוא יהודו יבם את אשתו של שימן, שתיהם יקבלו ייבום ולא חליצה. אלו מה יש כאן חשש יבוא וייבם את בינתיים יהודו ימות. ואז מה יקרה עם אשתו של שמן? אין מי שייאבם אותה, רק לוי נשאר. ולוי, יאסורה עליו, יאכויס אשתו, הוא כבר ייבם את אחותה. ומה יקרה כאן? היא תתבטל מיצס יבומין. הייתה כאן יבומור שהייתה אמורה לקבל חליצה, והתבטל. אין כבר כאן אין כבר, אין כבר, אין כבר עניין לתת לה חליצה. כי היא כבר לא זקוקה לשום יבום. לכן כדי לא, שלא תתבטל מיצס יבומין. אומרים ללוי, תעשה חליצה. ואז מה יקרה? אפילו אם יהודו ימות, אז תחלוץ גם לשנייה, ושתיהם יקבלו חליצה. לכאורה, אחרי שלוי של חלץ לחץ, נכון שאמרו לו לכתחילה אל תיבם, שמא יקרה מקרה שיהודו ימות. אז הוא חלץ. אחרי שהוא חלץ לאיש עשר אובן, עכשיו יהודו כן חי, אז יהודו כן לכאורה יכול ללכת ליבם את אשתו של שמן. כי כבר אין חשש של ביטל מיץע סבומין. גם אם הוא ימות, אז לוי יעשה חליצה, כל זמן שהוא לא מת, שייבם. אלו מה, יש כאן חידוש גדול. כיוון שלכתחילה היה אסור ליהודו ליבם. למה? משום ביטל מיץ אסבוומין. הוא צריך להמתין שהשנייה תקבל חליצה, אז חל עליה כבר איסור ליבם. ברגע שחל איסור ליבם, חוזר איסור איש אסח. ממילא גם כעת, שכבר חלף האיסור של ביטל מיץ אסבוומין, חלף החשש הזה, עדיין נשאר האיסור של איש אסח. ממילא, אלו שתי ההסברים שם. כאן שתי ההסברים אינם. למה? קריקן זה לא כמו שם ששתיהם נפלו לאיבו לפני לאיבי ויהודו וכל אחת מהם היא אחוי זקוקוסוי, היא גם מבין וגם אחוי זקוקוסוי. כאן מה שקרה, במשפחת כהן יש רק אחת שצריכה לקבל מהם איבו מוחליצה. כי אחיהם קידש רק אחת, הוא לא יודע איזו. השנייה היא אחוי זקוקוסוי, אבל היא לא איש אסך. אז אפילו שחל לה איסור של אחוי זקוקוסוי, לא חל לה איסור של איש אסך. כי או שהיא הבינטוי או שהיא אחוי זקוקוסוי בלי איש אסך. אז ברגע שנופל החשש של, של אחוי סקוקוסוי, כיוון שכבר פקע זיקי על ידי חליצי של אח אחד לאחת מהם, אז היא מותרת. אותו הדבר משפחת לוי. רק אחת מהם נופלת לאיבום. ממילא אין שום כך חשש. אוכי כל חד וחד, אימו דידי כו מסרמיאלי. אז שוב, גם אין חשש לכתחילה שאחד יחלוט ואחד יאבם. וגם אם בדיעבד, הם לא עשו כך. אלא אחרי שהיא קיבלה החליצי ממשפחת כהן, חלצו לשתיהן. ומשפחת לוי. הם עשו שאיבום לשתיהן, אז שוב, ייתכן שכל אחד נשא את האמיתית. כל אחד מהם או נשא את האמיתית, או נשא את אחותה אחרי שכבר אחי ביבם, אז נופל את הזיקה, אז כבר yeah. אין קשר, אז אין שום סיבה להוציא לא מהם. מה שאין כן שם, שכיוון ששתיהן זקוקות, אז אם אלה חל עליהן איסור של איש הסח, זה לא פוקע, אז גם בדיאבן הם צריכים לגרש. מה למדנו? קודמו וקונסו, אין מועצים. אז מה אמרנו? היה משפחת כהן, משפחת לוי. משפחת לוי הם חלצו לשתיהן. מגיעים למשפחת כהן אז אומרים אחד יחלוץ אחד ייאבם. קודמו וקונסו שתיהם הם מוציאים מיודום. טונשילה ואפילו שניהם כויאנים. אז לכאורה אחד מהם יש לו ודאי חלוצו. כאחת מהם החליצה של משפחת לוי הייתה נכונה. אחת החליצה סתם הייתה חליצה אבל אחת מהם ודאי הייתה חלוצה. כאחת מהם הייתה מקודשת למשפחת לוי. וחלוצו אסור לכהן. בכל זאת שניהם מותר להם להישאר עם נשותיהם את האמת. חלוצה כל האיסור וסופג חלוצו לא יגוזו ברבונה. אחרי שהוא כבר נשא אותה, שיצטרך לגרש אותה. שואלת הגמור וחלוצו או תני. כתוב אצל הכויאנים, ואישו גרושו מישו לא יכוכו. גרושו, אין לי לו גרושו חלוצו מנין, אתה מדבר על מה ואישו. מה ואישו? כמובן שואישו, ואישו גרושו ואישו, בא לרבות חלוצו, אז כן דו יראיסא, סופג דו יראיסא שיוציא. עונה הגמור באמת כל האיסור של חלוצו מדרבנונו. הוא קרא פסוק ואישו אסמכת בעלנו